למה הדבר, קודם כל להיות אמיתית לגבי מה אני רוצה, להבין שמה שאת רוצה זה את התחושה האמיתית המקורית, וזה רק טריגר. זאת האמת, מה לעשות? אתה אגיד, אני לא יודעת איך להשיג. בסדר, אותי אמיתית, תגיד, אני לא יודעת איך להשיג את אותו תחושה בלי זה. אבל עדיין אני זוכרת שאני לא רוצה את זה, אני רוצה את התחושה. כי אם אתה חושב שאתה רוצה את הזוגיות, אז אתה נמצא בזוגיות ורע לך, ואתה נשאר שם, כי אתה חושב שאתה צריך את הזוגיות. אבל אם אתה זוכר שבכלל אני רוצה את הזוגיות כדי להרגיש טוב, אז אם אתה לא טוב, אתה עזוב. אבל למה הוא נשאר בזוגיות? כי למרות שרע לו, הוא הפך את היוצרות, הוא חשב שזוגיות זה התכלית. אבל לא התכלית, זה רק אמצעי. התכלית שתרגיש טוב. מה ראשון את אמיתית? מה אני באמת רוצה? את הטוב. דבר שני, לשאול את עצמך, למה טוב לי בזוגיות? כי יש לי ביטחון, כי זה, כי זה, כי זה, אוקיי? ואז בעצם להמיר, בעצם לפרש את הרצון שלך. כן, לקחת דף ועט או לוח בבית גדול, שלט. אני רוצה להרגיש ביטחון. זה נכון שבזוגיות הוא נותן לי ביטחון, אבל אני לא רוצה אותו, אני רוצה את הביטחון. אני רוצה להרגיש אהובה. אז מה אני, עכשיו, זה נכון שבזוגיות אני מרגישה אהובה, אבל מה אני רוצה? את האהובה, לא את הזוגיות. אני רוצה להרגיש שאוהבים אותי איך שאני. אז מה את רוצה? את לא רוצה את הזוגיות. תפסיקי לשקר שאני רוצה את הזוגיות. לא רוצה את הזוגיות, רוצה להרגיש אהובה. תהיה אמיתית. כאילו, עכשיו, למה בן אדם מפחד? הוא מפחד, לא יודע מה מפחד. אל תפחד, תהיה אמיתי. מה האמת? מה את רוצה? את רוצה להרגיש טוב? תגיד, אני רוצה להרגיש טוב. אני רוצה להגיע למצב שאני ארגיש שאני הכי יפה בעולם. זהו. בלי להיות תלויה במה שחושבים עליי. זה מה שאת באמת רוצה, תגידי את זה. אבל זה לא נגמר בזה, ואני רוצה להיות הכי יפה בעולם. זה כאילו, צריך אמרתי שזה נגמר. אבל אם לא תבין את זה, איך תתקדם הלאה? בסדר. אחרי שהבנת מה אתה רוצה, אז קודם כל זה אומר שהאנרגיה שלך ממוקדת לפחות לכיוון הנכון. כי אם האנרגיה שלך זה בלחפש דייט, אז אתה עדיין תקוע בקליפה, במסביב, אתה לא קולט שבכלל מחפש משהו אחר. אבל אם אתה לוקח את כל האנרגיה שלך לחפש עכשיו את מה שאתה אומר, עכשיו לדוגמה לוקחים דבר אחד והולכים איתו עד הסוף, לדוגמה, מה נגיד הדבר החשוב ביותר שזוגיות נותנת? כל אחד זה משהו אחר, זאת אומרת, כל אחד מחפש זוגיות מסיבה אחרת, נכון? כל אחד, יש, נגיד בחורה שהיא ממש יפה, אז היא מחפשת זוגיות לא כדי שיגידו לה שהיא יפה. בשביל שהיא תרגיש שיש לה ערך, כי יכול להיות שבגלל שהיא יפה, היא חושבת שאין לה ערך שכלי. אז היא רוצה שיעריכו אותה בגלל מה שיש בה ולא בגלל האופי שלה, אז היא בכלל מחפשת זוגיות מסיבה אחרת. ואחר החמה בכלל רוצה שיגידו לה שהיא יפה. כל אחד מחפש... אז כל אחד נגיד שיקח, נגיד, נגיד, סתם מישהו פה שייתן סיבה, מה הדבר המרכזי שמניע אותו לחפש זוגיות? מהו אותו רגש? כי הזוגיות נראה לך מלא דברים. אבל מהו אותו דבר... צור הביטחון, סבבה, אוקיי, בואי נפרק. זה המון דברים שאמרת. לא, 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 בואי ניקח אחד, בואי ניקח את המרכזי, נלך עם המרכז, כאילו נלך לשורש. אוקיי. אוקיי, ביטחון. איזה סוג של ביטחון? תפרטי. מה, כלכלי, רגשי, נפשי, שלא תמותי לבד, שכשתיקברי שיהיה מישהו לידך? לא, אני יודע, סתם, עשית זה בהומור, כן. לא, יש אומר, אני לא רוצה להיות בבית קברות לבד, אני רוצה שילד עם מישהו. אומרת, זה כאבסורד, אבל יש כאלה שתהיה בטוחה שחושבים ככה. הם כל כך טיפשים שהם רוצים גם אחרי שהם מתים שהם מישהו לידם. אתה כבר מת, אתה כבר לא שם, אתה כבר מקום אחר, מה אכפת לך איפה אתה נמצא? לא, אני רוצה שהוא יהיה לידי. טוב, בואי נתקדם, נו. אוקיי, מה זה אומר ביטחון? מה זה אומר ביטחון? תסבירי. מה זה אומר ביטחון? רגע, תעצרי, אני רוצה שתביני מה אנחנו עושים עכשיו. אנחנו עכשיו בעצם עושים בירור של הרצון. כשאת אומרת אני רוצה ביטחון, זה כמו הבן אדם שאומר אני רוצה זוגיות. אתה לא רוצה זוגיות, אתה רוצה את התחושות שהזוגיות נותנת לך, אתה לא רוצה ביטחון. בואי נפרט מה זה אומר, איזה ביטחון, מה בדיוק את רוצה? אני רוצה להרגיש ביטחון, והזוגיות נותנת להרגיש ביטחון. מה את רוצה? מה זה אותו ביטחון? מה את רוצה? אני רוצה עוד בן אדם. שיהיה חלק מהפרטים. יפה, זה מה שאת רוצה שיקרה. כן. לא שאלתי מה את רוצה שיקרה, שאלתי מה זה אומר שאת רוצה ביטחון. אבל זה מה שאומרת לי ביטחון. שלא אני לבד מתמודד. את הסברת מה את רוצה. את אומרת מה את רוצה שיקרה כי זה ייתן לך ביטחון. אבל מה זה הביטחון שאת רוצה לקבל? איזה ביטחון זה נתן לך? מה, ביטחון שמה? אני רוצה לאכול. למה אתה רוצה לאכול? כי אתה רוצה להיות שבע. לא בשביל לאכול. אני רוצה שמישהו יכיר אותי וזה, אוקיי, כי אני רוצה להרגיש ביטחון. מה זה אומר להרגיש ביטחון? אני רוצה להרגיש לבד.
בואי ניתן לה שהיא את זה, כי את אולי יש לך סיפור אחר, את אולי בקטע נגיד של בדידות, היא רוצה על קטע של ביטחון. מה זה אומר ביטחון? בואי נעשה הפוך, איך יודעים? מה זה חוסר ביטחון? למה בלי זוגיות אתה מרגיש חוסר ביטחון? אז נבין מה זה ביטחון. במה עושים לפני, כמו לפני ואחרי, כן? אוקיי, בלי זוגיות אני מרגישה חוסר ביטחון ככה, ועם זוגיות אני מרגישה ביטחון. בואי נעשה את ה... בואי נבדוק. מה זה חוסר ביטחון? שבזוגיות הוא מתמלא. כן, אז אני כאילו, ברגע שאני חוזרת הביתה ואני לבד, ואני פתאום כאילו, אוקיי. אז אני אומרת, what the fuck? זה בדידות, זה לא חוסר ביטחון. זה חוסר משמעות. לא, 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 לא. אני אין לי בעיה שתחליף את ההגדרה, אבל שתביני שזה לא ביטחון. זה משמעות. אומרת, אני לבד, החיים שלי רקניים, לא מצליחה ליהנות, אז אני מרצה מישהו איתי, זה לא קשור לביטחון. לא, אנחנו חייבים להיות ממוקדים. אתה לא יכול להגיד אני מחפש שם, אתה בכלל צריך להגיע למקום אחר. אבל זה גם וגם וגם. לא, אז בואי נגדיר, בואי ננסה. לא, אבל נכון שזה הרבה. אבל מה המרכז? אני שאלתי אותך, מה המרכז? יכול להגיד בדידות, יכול להגיד משמעות. אני אומר, ביטחון, נכון? גם. לא גם, מה העיקר? ביטחון, שמישהו שאני תיבלה עליה, בסדר? ביטחון מאיזה סיבה? שלא יפרצו לבית? לא, שואל ברצינות. לא. שמה, ביטחון שמה? סימי, בואי נפתח בסיפור. אז אני לא נעים לי לשם לבד, אני יותר כיף לי לשם לבד. סבבה, אבל מה זה קשור לביטחון? זה נותן לי ביטחון. שמה? שאתה עולה. אה, שלא... לא! רגע, חכי. אתם רוצים לעזור לה, תעזרו לה, אבל בסוף צריך לבוא ממך. את צריכה להבין את זה, לא הם. מה? ביטחון שמה? את יכולה להגיד, זה נותן לי תחושה שביטחון שמצאתי זוגיות. אוקיי, ביטחון פסיכולוגי שמישהו שומר עלייך. אוקיי, שנייה, רגע. אז אתה רוצה להרגיש שמישהו שומר עלייך. זאת אומרת ש... אוקיי, זה הפואנט הזה שמישהו שומר עלייך. בגלל. אוקיי, בואי נפרט את זה, תני הסבר. כי מה את בעצם רוצה, מה את רוצה לחוות? למה את רוצה שמישהו ישמור עלייך? מה הבעיה? מה קרה? כן, נראה לי, את הפואנט שיקרה לי משהו. מה אמרתי לך שרבי נחמן אמר? שמי שרוצה להרגיש שעבר בשלמות, מה הוא צריך לעשות? נו, זה היה לפני כמה דקות, מה אמרתי? צריך להיפטר מכל הפחדים. עכשיו, זאת אומרת, תקלטי רק מה קורה. יש משהו שמפחיד אותך, וכשאת עם מישהו את מרגישה בטוחה, ואז הוא גרם לך להרגיש טוב, ואז בתת מודע שלך את מחפשת את הזוגיות כדי להתמודד עם זה שמשהו מפחיד אותך. זאת אומרת, שמה בכלל את מחפשת? להתמודד עם משהו שמפחיד אותך. ולכן בן אדם יכול להיות בתוך זוגיות, ועדיין להרגיש רע, כי לא פותרו לו את בעת הביטחון. אבל אם אתה ממוקד, רגע, למה אני בכלל מפחד? למה? אם אתה תגלה ממה אתה מפחד ותפתור את זה, אז ברובריקה הזאת פתרנו אותה, נכון? ופתרנו את זה עוד בשורשו, מה? איך אפשר לפתור פחדים? את לא מבינה שאם אי אפשר לפתור פחדים, אז גם בזוגיות הם לא ייפתרו. כעובדה שבזוגיות הם נפתרים, באופן חלקי. בואי נבדוק, חכי, בואי נבדוק, תקשיב, צריך לבדוק. מה אמרתי? לפתוח את כל הקלפים, לעשות פעם אחת להבין את המציאות. אנחנו עכשיו בדייט עם אלוהים, למה? כי את מנסה להבין אותו. אלוהים ברא מנגנון של פחד, את אומרת, בוא ננסה להבין אותו. זה כמו נגיד שאת באה לדייט ומישהו נותן לך מתנה. את לא מבינה, הוא נותן לך, מוציא ממכשיר, איזה קופסה, איזה מכשיר, אין לך מושג מה. זאת אומרת, מה זה המכשיר הזה? תסביר לי. אלוהים ברא מנגנון רגשי של פחדים. את אומרת, מה זה המנגנון הזה? בוא נבין אותו. אפשר להתמודד עם פחדים. יכול להיות שנגיע למסקנה שאין שום דרך בעולם לפתור פחדים חוץ מזוגיות, ואז נבין, טוב, אז אנחנו מחפשים זוגיות, אבל אנחנו נבין מה מחפשים. קודם כל תגלי בכלל ממה את מפחדת. מה מפחדת? מה מפחיד אותך? מושלם? יאללה, שוט. מה הכי מפחיד אותך? תמיד אני הולך לקצה, מה הכי מפחיד אותך? אני רק אתן לכם טיפ, סתם נקודה. הפואנטה היא פשוטה. קודם אמרנו שאחד הדברים היפים בזוגיות זה שזורקים את השכל. הדרך להיפטר מכל הפחדים זה על ידי שזורקים את השכל. זה תמיד במכה אחת. להבין שהכל אחד זה נקרא לזרוק את השכל. כי אם אתה על שתי ידיים, אתה חווה אותם שהם אחד כמו יד אחת, אז אתה מה זה טיפש כאילו? אתה בסיס של לזרוק את השכל. אבל אז אין לך פחדים, אתה זורק את השכל, אתה באחדות מוחלטת, אתה בהרמוניה מוחלטת. זה מתחבר הכל. הכל מתחבר. בוא נדבר על הנושא של הפחדים נגיד. זה המשך של הזוגיות או שאתה... לא, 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 ברור שזה המשך של הזוגיות. מה הייתה השאלה? איך התחלנו? אמרנו, איך אני יכולה לחוות את הכל בלי? אז אמרנו, טוב, תבדוק למה... אתה למה אנחנו רוצים זוגיות?
לא, מה התכלית? אנחנו רוצים להגיע למצב שבן אדם ירגיש שיא האהבה, שיא השלמות תמיד. אז אמרנו, טוב, בוא נבדוק למה אתה מרגיש טוב בזוגיות, ומזה ננסה להבין מה גורם לך להרגיש טוב, ואז ננסה להבין איך אתה יכול להרגיש טוב גם בלי זוגיות, באותו עוצמה. אז אמרנו, טוב, זוגיות גורמת להרגיש טוב בגלל ביטחון. ביטחון בגלל שיש לה פחד מודחק. אוקיי, אז בוא, זאת אומרת שאם זאת אומרת שככל שהבן אדם יתמודד יותר עם הפחד המודחק שלו, כך הוא יחווה יותר מלאות מבפנים. אז בוא ננסה להבין מהו אותו פחד מודחק. אני יודעת מה הפחד. אני יכול לרשום על פתק, אני נראה שזה יצא אותו דבר. לא, לא, אני הכי פחדת מזה שאני פתאום לא אתפקד. כאילו שהתפקוד שלי ייפגע. זה הפחד הכי גדול שלי בחיים. אז את מבינה שבעצם הפחד הזה הוא הדרייב שלך בחיים, למצוא זוגיות וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת שבעצם מה את צריכה, אם את באמת אוהבת את עצמך, אז מה את אמורה לעשות? מה לפתור? את הפחד הזה. נכון? ואם תצליחי לפתור אותו, בעצם פתרת אותו בשורשו. נכון? אומרת, שלא יצויר שתצליחי להשתחרר מהפחד שלך לא לתפקד, בעצם שיחקת אותה שחבל על הזמן. כי בעצם הצלחת, יכול להיות שאחר כך תרצי זוגיות מסיבה אחרת, כן? אבל בנקודה הזאת, כאילו הסתדרת. כן, אז בוא, את רוצה לדבר על זה שנמשיך? על כן, אני ממשיך איתך, אני רציתם עד הסוף, בוא נראה כמה שאפשר להתקדם. אוקיי, אז הבנתי. כי בינינו בתכל'ס זה רלוונטי לכולם, זה, כן? לא, נראיתי למטה, הבנתי שזה הפחד. הפחד ממה, ולא לתפקד. כן. תני דוגמה, מה זה אומר לא לתפקד? לא תפקד, לא מסוגלת ללכת לעבודה, לא מסוגלת לקום בבוקר לעשות דברים בסיסיים. זה הפחד שלי. את מפחדת ש... אתה גם קולת... רגע, ורק בשביל שנסגור את המעגל, אז אני מפחדת לא לדפקד, וכשיש לידי מישהו, אני כאילו יודעת שהוא יתמוך בי תמיד, ולכן אני מרגישה ביטחון, למרות שבינינו בתכל'ס זה לא תמיד ככה, כי אם אתה לא תדפקדי, זרקו אותך לתודעת, איזה מקום, ושהפיליפיני תטפל בך, במקרה הטוב, אם לא, אז אל תהיה כל כך בטוחה שכשלא תדפקדי, ימשיכו לאהוב אותך. ולכן גם בזוגיות יש פחד, חומי זה, ואם שניכם לא תוכלו לתפקד. מה, פחד לתפקד. בסופו של תהליך שניכם לא תוכלו לתפקד. מה אז תעשי? נכון או לא נכון? נכון. וחוץ מזה, סליח, אה? מה אמרת? הפחד הבסיסי הוא בסופרנות. לא, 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 זה ביתי מלמות. לא, לא, לא אמרנו למות. אמרנו פחד מלא לתפקד. אז ככה, קודם כל, גם בזוגיות, יכול להיות שלא תתפקדי ולא יתמחו בך, כי ברגע האמת יכול להיות שהוא לא יעמוד לצידך, יכול להיות. דבר נוסף, בסופו של תהליך שניכם לא תוכלו לתפקד. ודבר נוסף, גם היכולת שלו לתמוך בך מוגבלת. נכון או לא? זה לא שיש לו יכולת בלתי מוגבלת. היחיד שיכול לתמוך בך תמיד מי, זה אלוהים לצורך העניין. אם תצליחי לסדר אותו כדי, זה מה שאני מנסה להציע לך כל הזמן. אם הוא יגיד, יאללה, אני לוקח עליי חסות, אז סבבה. אבל עד שהוא לא ייקח עליי חסות, תמיד... כאילו, את לוקחת מישהו מוגבל, את לוקחת מישהו נכה, בן אדם הרי זה נכה. כי הוא מוגבל ביכולות שלו. זאת אומרת, אני רוצה שהנכה הזה יעזור לי אם אני אין לך. אבל הוא נכה, הוא לא יכול לבטח את עצמו, את רוצה שהוא יבטח אותך? הרי הוא מת מפחד שיקרה לו משהו, את רוצה שהוא ידאג לך? מה היגיון? אין היגיון. לא, יש היגיון לנסות פעם אחת ולתמיד, להיפטר מהפחד הזה בשורשו. איך אני אעשה? אז בואי ננסה להבין אותו. איך את נפטרת? על ידי שאת שואלת איך את נפטרת. רבי נחמן אומר, איה מקום כבודו. אתה רוצה לחזור בתשובה? תשאל איך לחזור בתשובה, זה הדרך. אתה רוצה להשיג משהו? תרצה אותו, זה הדרך. לא צריך שום דבר, רק תרצה אותו. תרצה, תגיע. רק תרצה, לא ביקשו לך שום דבר, תרצה. תקומי בבוקר ותגידי, אני רוצה להיפטר מהפחד לאבד שליטה. זהו, כמה שאת אובססיבית לדברים, קחי את כל האובססיה, את כל האנרגיות הנפשיות שלך ואתה מקדיש שם. זה הדבר שהכי קשה לך, הכי מפחיד אותך, שם תתמקדי. ואת מקדתי, חושבת על הפחד הזה שאני לא רוצה ש... לא, לא חושבת על. עדיין... לא, לא, לא חושבת על. כל המחשבה שלך על. מה זה טוב, אז אני חושבת על. לא, לא, לא. את מקדישה את כל המשאבים הנפשיים שלך עכשיו. כשמישהו בא להציע לך דייט, נגיד, אז את אומרת, רגע, יש לי משהו יותר חשוב עכשיו. אני עכשיו צריכה לפתור איך אני מתפטרת מהפחד לאבד שליטה. כי זה יותר חשוב. זאת האמת, אה? מהדייט. זאת האמת.
אם זה לא אמת, זה לא אמת. אם זה אמת, לך עד הסוף על אמת. אל תפחדי, לך אל אמת עד הסוף. לאכול חייבים לאכול, לשתות חייבים לשתות, לעבוד כדי לאכול, לעבוד חייבים כדי לאכול, אבל חוץ ממה שחייבים, 100% מהמשאבים שלך מוקדשים לפתור את הפחד הזה.